היי, אני מיכל, אני בת 23. התחלתי עם עידן את התהליך בנובמבר 23. סיימתי לימודי הפקה, ומשם פשוט הבנתי שאין לי מושג איך אני ממשיכה ומה אני עושה, וידעתי שאני צריכה הכוונה. וקיבלתי המלצה על עידן, וכבר בשיחה הראשונה אז באמת גם הרגשתי שהוא מבין אותי ואת הצורך שלי, וגם היה בינינו חיבור, ואז גם נפגשנו למפגש ראשון והרגשתי ממש טוב. עשינו 5 מפגשים ראשונים ואמרתי לו אוקיי, אני איתך. ואפשר להגיד שהרבה מאוד בזכותו, יש לי כבר 2 טרקים בחוץ שבשבילי זה עולם מטורף, כי בלעדיו לא הייתי יודעת איך לעשות את זה, וגם לא הייתי ממסגרת את זה לתוך בעצם תוכנית עם מטרות ויעדים ותאריכים וזמנים, והוא מאוד עזר לי למסגר את זה לצורה של תוכנית עבודה, כי בסופו של דבר, נכון, אנחנו מוזיקאים, אנחנו עובדים לפי הלב, אבל בסוף אנחנו גם רוצים להתפרנס ממה שאנחנו אוהבים. אז הוא באמת עזר לי בעצם לראות בזה לא רק כאהבה, אלא גם כעבודה בצורה הטובה ביותר. והוא ממש עזר לי להתקדם ולהתפתח, ואני במקום מטורף, הרבה מאוד בזכותו. ואני עד היום איתו בתהליך, וזהו, אני הכי ממליצה בעולם, ומי שמרגיש צורך, מי שלא יודע מה לעשות וצריך הכוונה, הכי טוב שיש, גם ברמה המנטלית, גם ברמה העסקית, גם ברמה המוזיקלית. ממליצה.